המחזור השביעי בליגת הבורסה לניירות ערך, ביתר ירושלים פוגשת את הפועל חיפה באצטדיון טדי. השאלה הגדולה, איך ביתר ירושלים עכשיו במצב הנוכחי עם הסגל הרעוע יכולה להגיע לכאן ולקחת 3 נקודות מהקבוצה שנראית נהדר עד עכשיו. והנה אנחנו יוצאים לדרך, תורג'מן מוציא את הכדור הראשון, מוציא עכשיו את אושבולט בתוך הרחבה, ועכשיו טוויטו, והנה הכדור הראשון למסגרת, אבל ירידה טובה מאוד לכדור של איתמר ניצן, זה עוד לא נגמר, הפועל חיפה עכשיו עם הרבה שחקנים, עכשיו תורה של הפועל חיפה לצאת קדימה, סרדל, יש לו שטח, הנה המסירה למרכז, ועוד ניסיון, הפעם. מצ'קין, שומר יפה על הכדור וגם מצטרף. הכדור שלו עובר עכשיו, מגיע לג'אסי, הנה שואה, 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 כובש! 1-0 לביתר ירושלים, שער הבכורה של ירדן שואה, והיציע בטירוף אל הרשת של אוהד לויטה. מצליח לגעת לויטה, אבל לא למנוע. שמע, גריצ'קן עשה את זה בגדול כל הדרך, בהכנסת כדור פנטסטית לשואה. שואה מקבל את הכדור, מזיז ימינה ובקלות עובר את ההגנה של הפועל חיפה, בועט בפשטות פנימה. שני השחקנים שנותנים פה את הטון זה גריצ'קן ואורן ביטון. שני השחקנים עם רגל שמאל עושים פה, דוחפים את הקבוצה. בוא נראה את התרגיל עכשיו. סרדל, פנוי להגבהה, הכדור שלו עולה גבוה, והנה השוויון! לא תורג'מן! 1-1, הפועל חיפה משיגה את השוויון במצב נייח. ולגבי השער בתוספת הזמן, שער שמגיע מתרגיל בנייח, אומרים בפול חיפה, משהו שעובד עליו, גם שם מאמן השוערים, אתם יודעים, היריבה עירונית מכבי חיפה עושה את זה לא מעט, אז פיני אברהם עושה את זה בפול חיפה. הפול חיפה תנסה עכשיו לצאת למתפרצת, זו עבירה עם תפיסת חולצה, והשופט דווקא כאשר בוגני כבר נחלץ מהעבירה, אז הוא עוצר את המתפרצת. קודם כל יש כאן תפיסה ברורה, אין כאן בכלל ספק זו עבירה, ואז המרפק הזה של בוגני, בוא נראה, עם יד בוגני עם צהוב שני ואדום. תשמע, זו החלטה מאוד מאוד בעייתית בעיניי. אפשר להבין אותו, אפשר להבין אותו. אפשר להבין אותו, אבל שלא ייתן תגובה. בוא נראה את הניצחון עכשיו של ביתר ירושלים, שמקבלת הזדמנות גדולה להשיג ניצחון. עכשיו מרה! לא רחוק מהמסגרת. ועכשיו ביתר ירושלים מחפשת את שער היתרון. הנה הקבעה לרחבה. ועכשיו, הנה השער! 2-1 לביתר ירושלים. טעות קשה בהגנה של סער פדידה, ולכן אין כאן נבדל. שימו לב, הרחקה כאן לא טכנית במיוחד, היא של סער פדידה, וזה בישול לתמיר עדי. לא מתאים לפדידה, אתה יודע מה, הכדור הכי פשוט בעולם, מה אתה מכניס בכוח, צריך לעשות רק פס החוצה. איזה, אתה יודע מה, איזה כדור הוא מסר לו, איזה כדור. מסוגלת לעשות את זה. נכון, שני שגיאות ענקים. עכשיו תורו של שואה, בתוך הרחבה, ירדן שואה! קרוב! מגלגל את הכדור, אבל ירדן שואה מקבל כאן הזדמנות, הוא היה בסביב קצת חדה מדי. זר גרי. ג'אסי מגיע בזמן. הנה ההקבעה שלו. אבל בואצ'י היה דווקא בריצה לכיוון אחר, וניסה לשנות את... קצת חזק מדי בשבילו. הוא במקום ללכת לרחוק, הוא התחיל לרוץ לפינה. את
כן, טפוקו עם ביתה מרחוק! וואו, זה היה קרוב! מה זה, 40 מטר, אולי יותר? ניצן הופתע, מאוד הופתע, והיה בטוח שהכדור הולך לשער. ועכשיו ניב זריאן, די לבד בהתקפה, מצריך עזרה, הנה הכדור שלו הולך, זה צריך להיות השער השני, וזה לא נכנס! איזו החמצה! קיבל הרגל הטובה, סיבב. כאן אין נבדל, תספון מצוין למסירה של זריאן. וג'אסי, הכדור קצת ברח לו, וזה מה שגרם לו להחמיץ. זריאן מכניס לו כדור נהדר. הוא נותן את הצ'יפ הזה לא נכון. עכשיו יש ארבעה מול שלושה. אורן ביטון, בואצ'י ממתין, בואצ'י! לא יכול לבעוט, עדיין בואצ'י, זריאן! לעמוד! בואצ'י איבד את ההזדמנות לבעוט, זריאן עם השמאלית שלו מסובב! ויש לו את זה. חסרו לו 7 סנטימטרים. שוב קפילוטו. אנטוני נוגח! והכדור בידיים של ניצן! אין שם נבדל! האם הם יכולים לגמור עניין? הם לא יכולים! הוא מכניס את המשחק. וזהו, שריקת הסיום! ביתר ירושלים זוכה בניצחון חשוב מאוד!